זה הכל ירידה? ירידה, עלייה טיפה בירידה. Thank you.
מה? מה זה? מה זה? זה מעבר קצרני, אתה רוכב באופנוע, זה בשניות לעשות את זה ככה. עכשיו הצלחתי. יאללה, יורדים, עולים ומתחילים לרדת. Thank you.
הבאה. תחושה לברק כבר. אז תעצור, אז חכו. אני כושל, אני עושה כך. זהו, עכשיו תקשיבו. רנצ'וק. נו. עכשיו אנחנו עולים על הכביש, נכנסים ימינה. עולים את הסלעים והירידה לאוטו, זהו. עד עכשיו מהאוטו לפה, לא נעים לי לאכזב אתכם, 10 דקות. לי יש שתי קווים. סרי, שתקי. סרי, אני אוהב אותך. בואו נראה כמה זה ב... מה? 3 קילומטר, 4 קילומטר עד האוטו. לא, לא, אין בעיה, סתם מעניין אותי לראות. נשב קצת, דורון. נעשה כאילו. בוקר טוב. נשאר לי עוד 25. ב-15? רני, פה זה עלייה, ואז אנחנו פחות מקילומטר. אני בדיוק ב-50, כמה אתה עכשיו? 42. ואני אבל פה... זה הבדל למשקל בינינו, באמת. רני, פה אתה עולה ואז אמרתי לך יש ירידה עד האוטו, נכון? זהו, יש פחות מ-500 מטר עד לשם. לא, אין בעיה. אתה יודע, אני... כמה אתה שוקל? 90, דורון? 88. אני 70, אתה יודע, זה הבדל למשקל, אתה יודע. בטח, מה. אפשר? רגע. הסתובבו לפה. יאללה. איך קוראים לזה? באנו לערוץ. Thank you.
ירידה. רני, שמה אחריי. קח את הימני למה יש תאום. ימני ולהקיף את העץ. אני אחריך. יאללה, מוכנים?